טוב, שתיים. איזה סתומה. אומייגד, אני נראה באמת כאילו זה גבוה. אומייגד, אני בשוק. אבל תראי להם לפני שאת מסתכלת. תגידו, תדרגו את זה, תדרגו כל אחד. מי ששואל למה יש לי פלסטר זה כי החתולה שלי שרטה אותי. אף אחד לא שואל. וונדו. איזה פגרת. עכשיו אני אספר בעצמי מחר עליי. אני מאפרת את עצמי. אדיר רצתה להעלות את זה ככה. די. Hello everybody.